כנס. אחד איתי. עברית, איפה כולם? הנה, פה. שם. אנדרי. 3 שונים בידי. 3 שונים. הכל בסדר, אני מחלץ אתכם, תהיו רגועים. יש. ראשון עלה, שני, שלישי איתנו, ודא עולים רק 3. חיובי. הספה במסוף? פעם ראשונה? אז תראה, יחסית פשוט, כמו אוטו. בן גוריון, אתה יכול לראות את המסלולים שם ארוכים, המסלולים של נתב"ג. אתם הולכים לתל השומר, אני מניח ששם תהיה לכם קבלת פנים. שוף אחד שיחליט את אחד הלוחמים לפנינו, אז אנחנו אחד בתל השומר. כל הכבוד לכם. הדבר הכי חשוב בעולם.